אני אספר לכם עוד סיפור על רבי דוד, אחד מהצדיקים בזמן השואה. לא בזמן השואה, תמחרו לי, בזמן שהיה פרעות ברוסיה. הרוסיה הסובייטית הלבנה, שהייתה אנטישמית באופן שכמעט כמו הנאצים, כל פנים, הם גזרו גזרה, מי שיתפסו אותו בבית כנסת או לומד תורה או משהו, נגמר על הסיפור. היה אחד, קראו לו רבי דוד ברח משהו, לא זוכר, אשכנזי מפולפל, שהיה מקצוע שלו ללמד תינוקות של בית רבן. תראו מה זה כוח של תורה. כולם הפסיקו ללמוד, חלק עזו בכלל את העיירות, ניסו לברוח לאירופה, למקומות אחרים מפושעים גזרה. הוא היה מבוגר, קשיש, בן 80, אמר לכל אנשים בשנים שהיו נמצאים באותו קהילה, לא לפחד, חבר'ה, מי שרוצה שהבנים עדיין ילמדו תורה, תביא אותם אליי. אני יש לי מרתף, אני מלמד את כל הילדים במרתף, אני לא מפסיק תורה בשביל אף אחד, כמו תקופת רבי עקיבא. איך אמר לו רבי עקיבא לפפוס בן יהודה? במקום חיותנו בתורה אנחנו פוחדים. אתה רוצה להוציא אותי מהתורה להרוג אותי? אותו דבר גם הוא היה הצדיק הזה. הוא הביא 40 ילדים, כל יום 3 שעות, מרביץ בהם גמרא, תורה, בא, פוצץ אותם בתורה. היה צדיק. יום אחד יושב עם כל התלמידים, כולם פותחים מסכת סוטה, עוסקים מאיזה תוספות, היה שם הקושייה החזקה ביותר. והרב מנסה להפיל את הקושייה, זה פשיטה שאם תופסים את הרב, שוחטים אותו. ואת הילדים רחמנא ליצלן, או הורגים אותם או לא יודע, סיביר. באמצע ליבון הסוגיה במרתף, בום, הדלת נפרצת, נכנס קצין של הקג"ב, אומר, קולט את כל המערך. הילדים לא בחרו, כפרו, כולם כפרו בחדר. 40 ילד והרב. הרב היה קשיש, באמצע הסוגיה מרים את הראש, רואה את הקצין, קג"ב. הרב קם, סגר את הגמרא, ניגש אליו, הביא לו סטירה לפנים. זה פשוט עכשיו שיהרגו אותך, מה שנקרא במסור של חרשים, אצבע אצבע יורידו לך. הקצין אכל סטירה של החיים. יהודי בן 80 הביא לו אותה. הילדים קיבלו חום, אמרו זהו, מתים כולם. הקצין הסתכל על הרב ככה, סיבב את הראש, יצא מהלך והלך. כולם ניצלו. הרב חזר חזרה, אמר להם, תמשיכו בגמר. מה? בא לו הרב, רבי דוד הלוי, אחד מהצדיקים הגדולים, בעלי ההלכה. אמר לו, תגיד לי רבנו, איך עשית דבר כזה? אני מבין מנת הביטחון שלך. מלא אתה, אז יעבדו אותך. אבל סיכנת החיים של 40 ילדים עם הסתירה הזאת. אם היה נסות שהוא היה נס הנס מהשמיים, שהוא אכל כפה והלך, היית שוחט כל הילדים האלו. מי היה קובר אותם? מי היה עושה? יצא עליו. אמר לו, רבר, קראו לו רבר, הצדיק גדול השני. רבי דוד בר משהו. אמר לו, רב דיוויד, בינינו, אחרי שגמרת את המוסר לתת לי, בינינו, מה אתה היית עושה אם היו מפרים לך באמצע קושה של תוספות? לא היית שובר עליו סטנדר? אמר לו, את האמת, אתה צודק, אני יכול להבין. הוא כותב שם רבי דוד בר בספר שלו, הוא אומר, ודאי שהיה פה נס פלאי שקצין הקג"ב, היו לו חיילים בחוץ, קיבל כפה והלך, אי אפשר להבין. היה פה נס. אבל אני אגיד לכם יותר מזאת. אתם יודעים מה הכי הביא אותו, את הקצין הקג"ב? הוא ראה בן אדם בגיל 80, נותן לו סטירה, הוא הפיל לו 6 שיניים בסטירה. מהריתחה של התורה, היד שלו נמצא כמו ברזל, נותן לו אחת, איפה? מהכפה שהוא קיבל ונפלו לו שיניים, קודם כל הוא קיבל פחד. אפילו שיש מאחור החיילים. דבר שני, היה לו פדיחה לומר שקיבל עכשיו סטירה מבן אדם יהודי, כל החיילים צחקו. הקיצר הבושה אכלה אותו. לקח את הפלוגה, התקפל, הלך באותו מקום. אבל זה תראו, כשאדם נמצא בתורה באמת, השתבח והתעלה שמולד, מידת הביטחון שלו כזו גדולה, לא צריך אפילו בחייה להשם מטבח או תפילה. כשאדם לומד, מי שיודע פה מה זה 4-5 שעות לימוד טוב של גמרא, מה קורה לבן אדם, מה קורה ללב שלו, איזה ביטחון הוא מקבל, הוא לא רואה כלום. ואפילו התברך, דוד המלך אמר, הפותח בהשם, בלי תפילה, חסד יסובבנו, מסודר.